ברוכים השבים אל ערוץ היוטיוב שלנו, The Masters of Match. אנחנו פה בפתיחת פרסים. זה המשתמש הלא ראשי. הגענו ל-45,000. אותם פרסים בכולם. בואו נראה מה יצא. כיף לי שאפשר לראות, כי הפרסים העונתיים הם שני לג'נדרים, SE רנדומלי ויהלום מטרה. גם 1500 קוין שזה טוב. ועוד... קליאופטרה. כן, קליאופטרה. יאללה. מה אתה רוצה לקבל? תסביר לנו קצת. אנחנו רוצים רכבת SE. ובדיימונד יש לך משהו דיימונד רצוי? סטיקר, אז under the sea. נשאר לי דיימונד אחד להשיג, וזהו, סיימתי את הספר. אז יאללה. דבר אליי. עושים את זה. סע. יאללה, קדימה. אתה צריך משהו טוב? טוב. כן, קדימה. under the sea? זה לא under the sea. לא under the sea. אבל זה גם טוב, זה גם טוב. זה טוב. זה טוב. הוא אמור להיות. זה? ג'לי. אין לי ג'לי, אז נקרא. עדיף לקחת. חד אין משמעית. לי בכלל. סבבה. עונה חדשה. התקדמנו. סוף סוף. טוב, אנחנו פה משתמש, אפשר להגיד הראשי, הוא, אני חושב, ש180,000, כן, 180, 180,000. אבל התחלנו מ-30,000, אז זה אותם פרסים, כמו שראיתם מקודם. אפילו קיבלתי טופ 1,000. אני רוצה דיימונד, יש לי רק ספר אחד שאני יכול להשיג, אני חושב, אז אני אקבל ממנו, ואני רוצה או רכבת, או ג'לי, או מטאטה, וזהו, כל השאר לא מעניין. יאללה, בוא נראה. אני רואה. דיימונד טוב? וואו, את זה אני כן אשים, כי... זה מטורף. וואלה, זה כבוד. קיבלתי מה שאני רוצה, לא? לא, משהו אחר. מה זה? זה שפירטי. פיירט. טוב, אני מקווה שזה משהו טוב. ומטאטה. מטאטה? לוקח, זה מה שרציתי. וזהו. טוב, עונה חדשה, כמו שראיתם. התאפס לי ל-40,000, זה קצת כואב, אבל מה לעשות.